בתקופה המורכבת שעוברת עלינו, יש אנשים שבוחרים לעשות טוב. קשת ומפעל הפיס מצדיעים להם. הלילה אנחנו עם אפרת יסעור, מעוררת ההשראה, שאחראית על החסד הכי מרגש שיש. אני אפרת יסעור, מנכ"לית בהתנדבות של עמותת חיבוק ראשון, עמותה שמטפלת בתינוקות נטושים ובודדים בבתי חולים. תינוקות שאין להם הורים בכלל, או שההורים שלהם לא יכולים לשהות לצידם במהלך האשפוז הממושך שלהם. כל תינוק זקוק לחום ואהבה. ודאי וודאי תינוק שמאושפז בבית חולים כאוב וחולה, הוא לא יכול להיות שם לבד. כשאנחנו מקבלים פנייה מבית חולים לגבי תינוק שהגיע לאשפוז בבדידות, מיד אנחנו מרכיבים עבורו צוות של 4-5 מתנדבות שיהיו עכשיו הקבוצה שתלווה אותו במהלך האשפוז, הן יטפלו רק בו, והם יהיו איתו מהרגע שהוא נכנס לאשפוז ועד שהוא ישתחרר מבית חולים. הן אלה שילמדו אותו לשחק, לדבר, לפעמים לאכול, להתיישב, להחזיק דברים ביד, ממש כל מה שעושה אימא עם התינוק שלה בבית, זה מה שעושות מתנדבות חיבוק ראשון עבור התינוקות כשהם מאושפזים בבית חולים לבד. כשמגיעים לטפל בתינוק חסר ישע שמאושפז בבדידות, כל המסכות יורדות, כל המחסומים ממש נמסים, ויש משהו מאוד יפה בפעילות של חיבוק ראשון, לראות חרדיות, עם חילוניות, עם יהודיות, עם ערביות, הכל מהכל, כולן ביחד, מושיטות ביחד יד, ממש שרשרת אנושית, גשר של קירוב לבבות, שעד שלא רואים את זה, קשה להבין כמה זה קסום ומרגש. עמותת חיבוק ראשון היא העמותה היחידה בעולם שעוסקת בפעילות כזאת. והחלום שלי זה שכשמגיעים לפה ראשי ממשלה ונשיאים מכל העולם, שיראו לא רק את ישראל כמעצמת הייטק, אלא שיראו גם את זה, את הישראלים עם הלב הכי רחב בעולם, שקמים בבוקר ומושיטים יד לתינוקות חסרי ישע במיזם שאין כמותו באף מדינה אחרת בעולם. חיבוק למחבקות. כמו אפרת ישנם עוד גיבורים וגיבורות מעוררי השראה, ואת הסיפורים שלהם תמצאו במתחם גיבורי השנה במאקו. זהו זה.